מצוין, יש לי מה לצפות, לא נפל. תודה. כמו שהבטחתי בהתחלה, מופע ישראלי שזוכה להצלחה חסרת תקדים באירופה, קצת לא פלא, כשהוא מדבר על השואה, זה תיאטרון שקוראים לו אור תודה, מעלה מופע קוראים לו אבנים, הוא מבוסס על פסל הנצחה שהיה בגטו ורשה. מה קורה כשאנדרטה שלמה של מורדות ומורדי גטאות מתעוררת לחיים? עידית הברפלד הלכה לברר. הכל מתחיל כשלשלשת ציפורים נוחתת על אנדרטת לוחמי הגטאות של נתן רפפורט. מול עיני הקהל מתעורר לחיים הפסל הדומם של קבוצת התנועה אור תודה, ומעביר את הצופים למסע של סיטואציות. את הפסל הזה שמנציח את לוחמי הגטאות פגשו במאי המופע בזמן ביקור בגטו ורשה. צילמנו את הפסל מכל הזוויות וגם את הטקס, וכל הזמן הפכנו וצילמנו והפכנו, והעוצמה שלו הייתה כל כך גדולה. כשחזרנו לארץ, אחרי זה ניסינו לגלגל רעיונות למופע חדש. אמרתי, זה חובה לראות מה היה קורה עם האבנים האלה. היו פותחים את העיניים רגע מ-48 ומגיעים להיום. נתנו לכל אחד חיים, נוכחות, רגשות. בדרך עולים לישראל ולוקחים אונייה ומקימים את המדינה ומוצאים את עצמנו במלחמות. במרכז אנחנו רואים את מרדכי אנלביץ', למעלה אנחנו רואים את האישה, שהיא זאת שתמיד אוחזת בתינוק, והיא בעצם מסמלת את האימא, ופה זה החייל הנצחי, הלוחם. המופע מסתובב בין פסטיבלים בספרד, הולנד וגרמניה, ולאחרונה נבחר לאחד מ10 המופעים הטובים בעולם. זה מפורציים, זה כתבה שעשו עלינו בגרמניה. זו תמונה שיצאה ביום שבת הזה בספרד. הנקודה הכואבת היא שהמופע לא מצא עדיין בית ומימון אצלנו בארץ. הקבוצה צריכה תקציב קצת יותר גדול כדי להחזיק את עצמה וכדי להמשיך לעשות את מה שהיא באמת אוהבת לעשות. את אנשי אבנים עניינו במיוחד התגובות של הקהל בגרמניה. קצת חששתי מה יהיה והשואה, וזה נושא אסור לדבר, והם בעצמם יוצרים דיאלוג. הוא פשוט אמר לי תודה על זה שהוא כבר הרבה שנים ניסה לגשת לילדים שלו, שהם חיים לתוך דור חדש, והוא לא יודע איך לדבר איתם בלי להפיל עליהם את כל המטען של ההיסטוריה, אלא שהם ייקחו את זה מהמקום שלהם. ואחרי שעזבתי אותם, הסתכלתי עליהם, והם המשיכו לדבר בעניין, וכאילו נפתח איזה חלון במשפחה על נושא מאוד רגיש וקשה לדבר. רק טוב שהאגודה לתרבות הדיור מפרסמת